מר יבא, תביא לי בבקשה כוס גבוהה לחלב חם. מתי פורים? לא, יודעת למה? למה שואלים אותם, מתי פורים? אז הם אומרים, אדר, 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 אדר. מה דעתך? בוא ניקח את הכבשים שלך ולא נשחט אותם. בוא ניתן להם ונגדל אותם וכל אחד יבוא ויאכיל אותם קצת ונביא משהו צמחוני, אני יודע, לאנשים לאכול, ואז נגיד להם, מה אתם רוצים לאכול? זה הדבר הנחמד הזה? זה הייתם צריכים לאכול. עכשיו אבל אין את האוכל הזה, למה החלטנו להשאיר אותו בחיים. ואנשים נורא הזדעזו ככה שהם היו עובדים לאכול את הכבש הנחמד הזה ויאמצו אותו, ולמשל אביו ייקח אותו תמיד עם הוולבו שלו לטייל, לראות את הים, לראות את הנגב. על הכבש עושים שלט, אותי לא אכלו. כן, כן. תודה שלא אכלתם אותי. כמו שהקרובים באים מאמריקה ואומרים, כמה אלה ילדים נחמדים, אומרים, זה עוד כלום. תראו את התמונות של חנוכה, הם שם הרבה יותר נחמדים. אתה יכול לבקש מאיתנו לצלם אותך גם כן, זה בסדר. אני מוכרת את זה. זה ברנדי מסריח ישראלי, רע לחברים, גועל נפש. לא יודע אפילו מה זה, כל פעם הם מוזגים לשם. מה זה חשוב? חשוב אם זה סטוק 84 או 77 או שם, כל אותו הזה. לא נכון. איזה שמה שבת. כששר המוכר את המיץ זה מועד לזה. שלום לכולם. הנה אתה, שושן צחור, יפה במצע. שושן צחור, שושן צחור. אני מקריט. או זה חבורה של ציניקני, לא רואה ציניקני. אלו, אל תעשה. אל תזלזל בשמן. יאללה, ככה שרה שפר. למה, אני אין לי מה לאכול עכשיו. יש לו מה נאמר, יש לך? אבל מה אתם רואים? אתה לא רואה שיש לו מה לכל מה? כן, מספיק שמן.